טוב חברים, אנחנו הגענו לנמל התעופה בן גוריון ביום הכי עמוס בשנה. אנחנו נשארים פה וכל הדרקס נוסעים לחול. לאן אתה נוסע? לטורקיה? לוורנה. לברצלונה. אני טס לרודוס. ניו יורק. ניו יורק, אשריכם. אנחנו נוסעים לבורגס. בולגריה. מה, לאמר? לא. היינו לפני חודש בבורגס, מסכנה, היא שכחה שם איזה תיק, היא חוזרת עוד פעם. You come from? Korea, South Korea. You know that you look similar to the North Korea leader? What's his name? To your leader, the North Korea leader. What's... Yes, yes, you look like him. You are nicer people, but you look like him. No, you know, no, really. Can I take that? Look. Kulam! איך העומס פה לא מפריע לך? סביל. ואתם לא מפחדים מפיגועים? היה פיגוע גם בו. פיגוע גם פה יש. לקחת אוכל כשר? אתה אוכל כשר? לא. אתה יהודי? בטח. אבל יש לך עיניים כחולות, מה, זה טוב שאתה יודע, אני לא משרד הפנים, בינינו, יהודי. יהודי לגמרי. אוכלים כשר. לקחת איתנו אוכל. תראה לי. לא, במזוודה? כן. שלחנו כבר. המזוודה. למה צבע של ערבים? אני אגיד לך למה, בגלל שיש לי ארזה. אני יכול ביס מהסנדוויץ'? אני יכול ביס? קטן! נו, תני לי ביס! למה באתם לשדה התעופה? לראות מטוס. געגענו אליך, לא ראינו אותך. את האמת, אלכוהול וסיגריות. עברנו את המכס כבר. הבאנו מעל המותר? לא. חילקתם ביניכם? לא. רק רוסית. אתה מדבר רק רוסית? אז מה? אז הרוסים לא מבריחים במכס? מה הבאת לי מתנה? מה הבאת מהמכס? לא יודע, שוקולדים. שוקולדים וזה? אני יכול את השוקולד? הבאת לי מתנה את השוקולד? אפשר לקחת? שלום, אני בן זכאי. אני בן זכאי, כן, קח אותי. אתה נראה לי מוכר. מה השם שלך? גיא. גיא מה? פלג. יואו, גיא פלג מערוץ 2! חברים, הנה גיא פלג מערוץ 2, תסתכלו! חברים, גיא פלג מערוץ 2! תתאר. זה לך פדיחות. ביי.